תמיד קורה רק לי. בוקר טוב לך, מרטין. צריך לקום השעה 7 בבוקר. ישנת היטב, מאסטר מרטין? מי אתה? אני המשרת הרובוט שלך, מאסטר מרטין. אם כך, אתה יודע מי אני היום. אתה מרטין מורנינג מבראוני יצרני מזון, אדוני. אני לא מכיר את בראוני יצרני מזון, אבל הם מספקים לי בגדים יפים. בהחלט, שיהיה לך יום נעים, אדוני. תודה. בוקר טוב, מרטין. אתה רוצה שוקו? זה מעניין, הקשב בן. המניות של בראוני יצרני מזון זינקו הבוקר לקראת ההשקה של המוצר החדש שוקו פרי. המנכ"ל מרטין מורנינג מוקם במקום השביעי ברשימת האנשים הכי עשירים בעולם. מרטין, אתה עשיר, המיליארדר הצעיר. אתה לא מבין, זה לא משנה כמה כסף יש לך בבנק. זה לא עוזר לך לשמור על המעמד שלך. רק בעבודה קשה מגיעים להישגים. וואו, אתה לבוש יפה הבוקר. מי אתה היום? אני מנכ"ל של חברת מזון גדולה. מנכ"ל? מה זה מנכ"ל? למעשה אני לא ממש יודע. אולי כדאי שנשאל את רוקסן. ועוד דבר, אני גם עשיר, מיליארדר. מיליארדר? מי היה מאמין? לבית הספר אם לא קשה לך. מרטין, בוא ניקח גם את רוקסן לסיבוב. אני בטוח שהיא תשמח מאוד לנסוע בלימוזינה. אתה מנכ"ל? זאת אומרת מנהל כללי? אתה אחראי לכך שהכל ידפוק כמו שצריך? אתה בעצם הבעלים של חברת בראוני יצרני מזון. והוא גם מיליארדר בנוסף. השינוי שלך הבוקר הוא הכי טוב עד כה, מרטין. בואו נשתה לכבוד השינוי. לחיים! מעניין מה יהיה לגרינזל להגיד. הוא בטח ישמח, אתה נראה הרבה יותר מכובד מכל הפעמים הקודמות. זה נכון, אבל אני מעדיף שהוא לא יראה אותי עכשיו. מה את אומרת? אני צריך להגיע בדחיפות למשרד? אני לא יכול להגיע מיד, יש לי מבחן בלשון מחר. כל העיתונים כותבים הבוקר על חברת המזון שלך, מרטין. לדעתך זה הזמן הנכון לרכוש מניות של חברת בראוני יצרני מזון? הלו? זה אתה דון לבי. מה, חברת נשנושי מזון נמצאת בסכנה? הבעיה היא שזה מביך, אבל יש לי מבחן בדקדוק ולשון הבוקר. מרטין, מוטב שתלך ותדאג לעסקים שלך. באשר למבחן בלשון, אני אעלה את הנושא לפני המנהל פיקל. אני בטוח שנמצא פתרון הולם לך ולחבריך. אתם משוחררים. וואו! איזה יופי! וואו! שלט מזהב! סליחה, הסמנכ"ל דון לבי ומועצת המנהלים מחכים לך בחדר הישיבות, מר מורנינג. הפגישה שלך עומדת להתחיל. הזמנתי את העוזרים שלי להשתתף בישיבה. לא, מרטין. אני נשאר כאן. אני לא יכול לסבול ישיבות הנהלה משעממות. אוקיי, גרומו. היושב ראש דון לבי, תן לי דיווח מצב בבקשה. גבירותיי ורבותיי, כולכם ערים לעובדה שהמוצר החדש שלנו, שוקו פרי, הכניס אותנו לעידן חדש של ביוטכנולוגיה. ההצלחה תביא לחיסול היריב שלנו, חברת נשנושי מזון. את זה אנחנו יודעים, תגיע לעיקר. אני מגיע. ידוע לכם בוודאי שאנחנו פותחים במסע פרסום עצום כדי להחדיר את המוצר שלנו לשוק הממתקים. כדי שהמסע יצליח, אנחנו צריכים לוודא שקווי הייצור שלנו יעמדו בדרישה הגוברת. זה מגניב! הבוס יכול לצפות בכל העובדים? יופי! נראה אם אפשר גם לשמוע מה הוא אומר. לכן הבשורה שיש בפי היא אסון לבראוני תעשיות מזון. לפני כמה שעות נפרצה הכספת שהכילה את המתכון הסודי של המוצר החדש שלנו, וכל המסמכים הסודיים נגנבו. אוי לא, לחצתי על הקריזה המרכזית, כולם שמעו אותו. אני יודע שאפשר לסמוך עליכם ששום דבר לא יצא מהחדר הזה. כעת נשמע את המנכ"ל שלנו. איזה סקופ, שלח צוות שידור, זאת שערוריה. רגע רבותיי, הרשו לי להרגיע אתכם. מדובר בסך הכל בטעות בתקשורת. שוקו פרי יעלה על המדפים בזמן המתוכנן. זה הכל? מצטער, אין לי מה להוסיף בשלב זה. נתראה בהשקה מתוכננת של שוקו פרי. אני אגלה לכם סוד קטן ידידיי. מר ג'ון בונד מגן על בראוני יצרני מזון מפני ריגול תעשייתי. הוא נראה כמו נער מעלית, אבל זה סיפור כיסוי.
היי, בדיוק כמו בסרטים. אני אוהב את כל סרטי הריגול שלו. ואני חייב להגיד לך משהו, מרטין. ההפך הוא הנכון, גרומו. דווקא הפרסום הזה יעזור לנו לפתור את התעלומה. יש לי הרגשה שהפושע במקרה שלנו הוא עובד בכיר בחברת בראוני יצרני מזון. אני בטוח שהוא עוקב אחרינו כל הזמן ומעביר מידע סודי למתחרים בחברת נשנושי מזון. למעשה קיבלתי מידע מג'ון בונד שמאשר את כל החשדות שלי. ויש עוד, רק אתמול שמעתי את מנכ"ל נשנושי מזון מדבר עם מישהו בטלפון, אני לא יודע עם מי, אבל הם דיברו על פגישה עם פיל ורוד, אין ספק שזה צופן. נצטרך למצוא דרך לאלץ את הפושע שלנו לחשוף את זהותו. היכנס, דון לבי. אני החלטתי שאנחנו מוכרחים להחזיר אלינו את המתכון של שוקופרי, ולא משנה באיזה מחיר. המחיר לא משנה? אתה בטוח, אדוני? זאת התוכנית. אני רוצה שתפיץ את השמועה שאני מוכן לעשות עסקה עם הגנב. אציע לו תמורת המתכון יותר כסף ממה שהציע לו מי ששכר אותו. אתה יכול לסמוך עליי, מר מורנינג? טוב. זהו. עכשיו אנחנו צריכים רק לשבת ולראות אם תחושת הבטן שלי הייתה נכונה. המנכ"ל מרטין מורנינג הכחיש את השמועות על הגניבה, אך נראה שהסיפור הזה עדיין לא הסתיים. לא ציפיתי לחשיפה תקשורתית כזאת. התחיל לפעול. הלו? כן, זה אני מדבר. התקשורת כבר מרחרחת מסביב. תשיג לי את המתכון מיד. אין בעיה, אבל המחיר שלי עלה. אתה סתם גנב מלוכלך. טוב, כמה אתה רוצה? ניפגש בעוד חצי שעה במקום הקבוע. ידעתי, זה היה דון לבי. איך יכולת לדעת, מרטין? אתה קורא בעלי תה? לא, ממש לא. זה תרגיל מרגלים ידוע, גרומו. ג'ון בונד הצליח להכניס שבב אלקטרוני לכיס של דון לבי. עכשיו אני יכול לעקוב אחרי דון לבי ולראות לאן הוא הולך בכל רגע. אז עכשיו אנחנו צריכים רק לעקוב אחריו. זה מעולה, זה בדיוק כמו בסרטים. וואו, איזה מכונית מהממת. קניתי אותה מאחי אחרי שהוא פרש. השם ג'יימס בונד אומר לכם משהו? זהו! אז זאת מכונית של מרגלים? היא בטח מלאה פטנטים. ג'ון, אתה יכול לשגר טילים מהפגוש? יש לך כיסא מפלט? אפשר לנסות? בבקשה. תשכח מזה, גרומו, אני לא רוצה שדון לבי יראה אותנו. מצטער ידידי הצעיר, המכונית הזאת באה עם מבזור שונה, סירנה של משטרה ומערכת משוכללת עם אורות מהבהבים. יופי, מה עוד? יש לנו גם מכונת עשן משוכללת שאפשר להפעיל עם לוחצים על בשכונה שלנו זיהום אוויר הוא עבירה, חכמולוג אחד. אז אני רושם לך דוח. זה בסדר, אדוני השוטר, אני בשירות הוד מלכותה. נמאס לי מהתחפושת הזאת, אבל אני מוכרח להיות זהיר. הוא פנה ימינה לכיוון הפארק. עצור, לפי המקלט הוא נמצא במגרש החנייה. יישאר כאן למקרה שהוא ינסה לברוח. אנחנו נבדוק את החנייה. השבב, הוא בטח נפל מהכיס שלו, או שהוא גילה אותו והחליט להיפטר ממנו. ידעתי שזה לא יכול להיות כל כך פשוט. הרמז היחיד זה צופן הפיל הוורוד ההוא. היי, הפיל הוורוד! זה לא צופן, באמת יש פיל ורוד! זה מתקן בלונה פארק, אני מכירה אותו כי הייתי עליו! רוקסן, את ממש גאון! מר בונד, תשגיח על מגרש החנייה, אנחנו הולכים ללונה פארק. קיבלתי! זהירות! דון לבי עלול להבחין בנו. היי, תראו איזו הפתעה! יש שם צמר גפן מסוכר! עכשיו אני רואה שנחמד להיות סוכן חרש של מיליונר. אני לא מבין, אני לא רואה את דון לבי, ולא את השותף שלו. רגע, הנה המנכ"ל של נשנושי מזון. המתכון הסודי לא אצלי, אם אתה רוצה אותו בוא איתי. בסדר, רק בלי רכבת הרים. הם חוזרים למגרש החנייה, המסמכים בטח נשארו במכונית שלו. טוב, הנה המתכון, ובמחיר שאתה משלם לי, תדע לך שזאת ממש גניבה.
בלי ספק, אבל אתה הוא זה שגונב ממני. יצרו במקום, אני אשלם כפול. טוב, עכשיו העסקים מתחממים, ובמחשבה שנייה יש לי רעיון טוב יותר. אני יודעת, אדון לבי, ידעתי כל הזמן. זה לא משנה, כי עכשיו תשמע את הרעיון הגאוני שלי. אני אגיד שאתה אחראי להיעלמות של המתכון, ואני אהיה המנכ"ל של בראוני יצרני מזון, ואז אשתלט על נשנושי מזון, ידידי. אל תהיה בטוח כל כך. רוקסיין, עכשיו תורך, גרומו תתכונן. יש לי הפתעה, חברים, הקלטתי את כל השיחה שלכם. תני לי את ההקלטה הזאת תכף ומיד. משטרה, בוא נסתלק. איך עברת עליהם, אגרומה? הם חשבו שהדיסקמן שלך יכול גם להקליט. והם חשבו שהסירנה של ג'ון בונד זאת באמת סירנה של ניידות משטרה. קבל מיד את הסירנה! אתה מרעיש כאן! ובשכונה שלנו מי שמרעיש כאן מקבל דוח! לא, החלטתי סופית. אני מעביר את כל רכושי לעובדים שלי. צ'או. אבל בכל זאת העובדים שלך לא יהיו עשירים זמן רב, כי מחר... אני יודע, אבל זה עדיף מלא כלום. טוב, מרטין, אולי כבר אין לך מיליונים, אבל עדיין נשאר לך לב של זהב. מה דעתכם לחזור לכיתה? מרטין מורנינג, היום סוכן ארבעת מחר. מרטין מורנינג, תמיד קורה דבר מוזר.